אז ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לפאנל, הסגולה ששינתה את חיי. ואנחנו בתקופה של אחרי החגים, חיים בסוג של תקופה בעיניי שעוד נדבר וידברו עליה הרבה, הרבה רגשות, הרבה עוצמות, שום דבר לא כמו שהיה, ובטח שאי אפשר פה לדבר על איזושהי שגרה או חזרה לרגיל. ובאותה נשימה החיים ממשיכים, ואני לפעמים מרגישה שדווקא בתקופה הזאתי, ביתר שאת אפילו, יש איזושהי בקשה מאיתנו להיזכר לא רק איך לשרוד, אלא באמת איך לחיות. ובפאנל הזה אני נורא מתרגשת, כי נאספו שלושה אנשים שאני מרגישה ככה מדויקים לשאלה שמגיעה עכשיו. הם מביאים את הדרך שלהם לזרימה, לקלות, מתוך חיים שלהם באמונה, באהבה, בטוב. ואני ככה אזכיר טיפה כמה מילים על הפאנל. סגולה זה איכות, כוח פנימי שיש בתוכנו, סוג של תדר, תכונה שאנחנו מתכווננים עליה, יכולים לבחור בה, להשתמש בה בכל רגע נתון, וזה דווקא ברגעים המאתגרים, הסגולה, הכוחות שלנו, זה מה שעוזר לנו. להזכיר לנו שיש קצת יותר ממה שנדמה, להתחבר לעוצמות, לכוחות האלה, וזה המהות של הפאנל גם. כי רק כשאנחנו זוכרים את הסגולות, כשיש לנו את הסגולות בתוכנו, אבל הן ככה לא בשימוש, אז מה שנקרא, אז הם שם. כשאנחנו משתמשים בהם, אנחנו נזכרים בהם, משתמשים בהם, נותנות לנו כוח לעשות שינוי. כמה מילים על הפורמט, אני מזכירה, כל אחד מספר לנו על הסגולה ששינתה את החיים שלו במשך 5 דקות 55, ואחר כך אנחנו נכנסים לשיח ומעמיקים בשאלה עם כל אחד. ובאמת הערב הזה מבחינתי הוא בסימן של פתיחת הלב, כאיזושהי הזמנה לתנועה. כרגיל השאלה שלרוב מלווה אותנו זה איך אפשר במציאות של היום לחיות חיים טובים יותר. זאת הסיבה שככה יצרנו את הפאנל ואת המחשבה על הדבר הזה. ואני חושבת שהפעם לפני שנתחיל, אני אזמין את כולנו רגע לעצום עיניים, ולקחת איזושהי נשימה עמוקה טובה כזאת, לפתוח את הלב, את הריאות, ממש ככה נשימה עד השרפת. לחזור להרגיש את הגוף, ולשים לב איך הלב שלכם מרגיש בימים האלה. איך אתם, איך הגוף מרגיש. ולהיפתח בתוככם, למצוא את התשובה שלכם, איך במציאות של היום אפשר לחיות חיים טובים יותר, ולחיות טוב יותר את החיים. אתם מוזמנים ככה בנחת לפקוח את העיניים, להקשיב, להרגיש, לראות, ופשוט למצוא את התשובה שלכם. ואנחנו אני נתחיל היום עם ויקה. ויקה מינקוביץ' מועלם. ויקה היא חוקרת תודעה רב-ממדית, מנחה להיזכרות בידע קדום, היא מובילה מסעות טרנספורמטיביים דרך סאונד הילינג, חניכת קונדליני, צמחים ומוזיקה, והיא אימא וילדת טבע נצחית שמשלבת בין ריפוי עתיק לנוכחות עכשווית. ויקה, כל כך הרבה מילים, אני כל כך נהנית להגיד אותם אפילו. בואי תספרי לנו מה הסגולה שאת מכירה לנו היום. איזה כיף. אז קודם כל, אני אתחיל בזה שאני ויקה. לפני הכל, לפני כל המילים, וזאת גם הסגולה. הסגולה היא לחיות בקסם. ומה זה בעצם אומר לחיות בקסם? קסם מבחינתי זה משהו יומיומי. זה הדרך שבה אנחנו מסתכלים ומסתכלות על העולם. אני אתן דוגמה מהיום, כי כמו שאמרת, אנחנו מדברים מידע קדום למשהו מאוד עכשווי. בסוף יום העבודה הלכתי לנחל, וראיתי את השמש מבצבצת בין העצים, ואני תמיד מסתכלת עליה, ואני מאוד אוהבת לצלם. אז התחלתי לצלם, וכשאני מצלמת, יש תמיד ישויות אור קטנטנות שנתפסות במצלמה, שהיא לא רק השמש, אלא מין צורות בצבע כחול. אז אם יש משהו אחד שאני מזמינה, קודם כל זה ללכת ולמצוא את המקומות של הבין לבין, שם הקסם קורה. לא כשאנחנו ממהרים, לא כשאנחנו במשימות, אלא כשאנחנו רגע בוהים, נמצאים באיזשהו פוקוס על משהו, ועל משהו אנחנו מסתכלים ביופי. עכשיו יופי זה כל דבר שאנחנו שמים עליו את הפוקוס ומסתכלים עליו באהבה. מה זה אומר? שאם אני מסתכלת בבוקר על הכריכים שאני מכינה לבנים שלי,
ואני מסתכלת על הלחם הטרי שיצא מהתנור ומניחה את הדברים בפנים, אז אני כבר הופכת את זה לקסם. למה? כי בעצם כל אישה, גם גברים, אבל באופן כללי נשים, אם אני הולכת למסורות רחוקות, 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 יש לנו את האפשרות לחשב באהבה. ולחשף אני לא מתכוונת מהמקומות המאוד מאוד מתכסים קדומים, שגם אותם אפשר לעשות, אלא באמת כל דבר שאנחנו נוגעות ונוגעים באהבה, אנחנו עושים איזשהו קסם, כי אנחנו שמים את האנרגיה שלנו, דיברת בהתחלה על התדר, אנחנו שמים את האנרגיה ואת התדר שלנו דרך הידיים שלנו ודרך האנרגיה הזאת שנמצאת סביבנו בתוך מה שאנחנו עושים. זאת בעצם אלכימיה מהרוח לחומר, אבל בצורה הכי פשוטה שלה. וככל שאנחנו נעשה דברים יותר בנוכחות ויותר באהבה, בכל דבר שנבחר, אם זה לשתות כוס מים ולהגיד תודה על המים ותודה אהבה ולשתות את המים, התדר של הגוף שלנו משתנה. אנחנו מרגישים אחרת וגם המים כמובן משנים את התדר שלהם ונכנסים לגוף אחרת ונספגים בצורה שונה. אז מה זה הקסם הזה חוץ מהאור? אני הולכת לנחל ואני פתאום רואה מישהו שמנגן בפנטם. והוא ניגן מאוד מאוד יפה, ואמרתי לו שהוא ממש מנגן, רואים שהרוח עוברת דרך הידיים שלו ומוציאה מוזיקה, ומסתבר שבדיוק לפני שבוע, איכשהו הגענו דרך שיחות, הוא היה איתי באותה חתונה, אני הייתי עם האיש שלי, הוא היה עם האישה שלו, ובמקרה היינו באותה חתונה של אישה שאנחנו מאוד אוהבים. זה קסם. קסם לא חייב להיות איזשהו מפץ גדול שאנחנו רואים, או כוכב נופל בשמיים שאנחנו מחכים לו, הוא יכול להיות בחיים היומיומיים שלנו. עכשיו, אם אנחנו גם ניקח את הילדים שלנו וניתן להם את האפשרות להמשיך להאמין בקסם, זו הדרך שהם יחיו את החיים שלהם. וזו דרך של אהבה, וזו דרך של התרגשות, וזו דרך של נוכחות. אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר שונה במשימות שלנו, בדברים שאנחנו עובדים בהם, או בקשר, אלא להיות כל הזמן בנקודות של הבין לבין. לעצור, לבדוק על מה אני מסתכלת, על מה אני מסתכל. לשאול, כמו שהתחלת, לעצום רגע עיניים, לקחת נשימה, לשאול איך אני מרגישה עכשיו, איך אני מרגיש עכשיו, ומאותו רגע אנחנו יכולים לשנות את כל החיים, או להמשיך בדיוק אותו דבר, כי הבנו שנהדר לנו בגוף, או לשנות ולהחליט, כי כל בחירה לוקחת אותנו למסלול שונה לגמרי. וזה חלק מהקסם שקיים. עכשיו, ככל שאנחנו נרגיש יותר קסם, החוק הראשון של הכישוף זה יש מושך יש. אם אנחנו נסתכל על כל דבר קסם, אנחנו נקבל עוד קסמים בחיים. אוקיי? כי אנחנו שמים על זה את התשומת לב, ולכן אנחנו נמשוך עוד קסם לחיים שלנו, ואז עוד יותר קסמים יתגלו ביום יום שלנו. היום כשאני מתהלכת בעולם, אני רואה בכל דבר קסם. זה יכול להיות בטל הראשון על הבוקר בדשא, וזה יכול להיות שאיך השמש נכנסת דרך העצים, וזה יכול להיות הנשיקה של הבן שלי בבוקר לפני שהוא הולך לגן, לפעמים סתם כי בא לו ולפעמים כי הוא רוצה משהו מתוק לפני הגן, אבל השאלה איך אני אתייחס לנשיקה הזאת. ואם אני אתייחס אליה כקסם, אז עוד קסם יגיע. ואני חושבת שזאת סגולה שעם השנים אנחנו ככה מזניחים אותה, כי בתור ילדים הכל נראה לנו קסם. הציור נראה לנו קסם והשמיים נראים לנו קסם, אבל אם אנחנו נרים את העיניים ונביט בעננים, ואנחנו נתחיל לחפש יצורים בעננים, אז אנחנו נמשיך לחוות את הקסם הזה. כי אפשר לעמוד בפקק ולהסתכל על הרמזור האדום ולכעוס, ואפשר להרים רגע את העיניים לשמיים ולראות יצור בעננים. איך החיים שלנו יראו אחרי זה. עכשיו, בשביל לשנות איזשהו מסלול קטן, לא צריך לעשות שינוי עצום. מספיק 2%, ואז ממש לפי חוקי הפיזיקה, כל המסלול הזה ייקח אותנו למקום אחר לגמרי. כל דבר זו בחירה, בכל דבר יש רצון חופשי. אני בוחרת בקסם כדי להמשיך את המסלול הזה שמרגש אותי, שמשמח אותי ומביא עוד ועוד קסם לחיים שלי. מדהים. היה כל כך כיף לשמוע ואני כל כך מתחברת, כי כשהתודעה שלנו מתחילה לשים לב, אני זוכרת את התקופה שהתחלתי לשחק עם זה ולהסתכל על מה שקראת לו, שמישהו יגיד, רגע, זה צירוף מקרים, בסדר, אז פגשת. זה כל שאלה שלך אנחנו מסתכלים, ברגע שאתה מתחיל להסתכל על זה, וואי, מגניב,
אז פתאום יש עוד משהו ועוד איזשהו צירוף מקרים, ואתה מתחיל לראות כמה זה נוכח בחיים. ואז אנחנו מבינים שזה לא צירופי מקרים, זאת הבריאה המופלאה שלנו שאוהבת אותנו כל כך, כל כך, כל כך, ורק שולחת לנו כל כך הרבה סימני דרך כדי שנביט שהיא מדברת איתנו, וככל שאנחנו נקשיב יותר לסימנים האלה כמו שאת אומרת, צירופי מקרים שהם כמובן לא צירופי מקרים בלבד, אז יותר ויותר סינכרונים בחיים שלנו ייפלו, ואז גם המסלול יהיה מלא פיות ושדונים. מדהים, ממש שומעים את הפיה הקטנה שבך מדברת, מסתובבת, רואים אותה גם, אני לגמרי רואה. ואנחנו נעמיק ככה עוד בחלק הבא, כי זה באמת לא טריוויאלי איך מכניסים את זה לחיי היום-יום. אז אנחנו עוד ככה נעמיק, אבל תודה ויקה, תודה רבה. וחן, אנחנו עוברים אליך. חן שריג, חן הוא רב קהילה, הוא מסמיך אנשים לרבנות, הוא מורה בתיכון בליך, ואיש שאני מאוד אוהבת ומכירה. וחן, מה אתה מביא לנו היום? אז א', באמת תודה תמי, תמר, על ההזדמנות אה, לשאול את השאלה הזאת. כלומר, בעצם, מה, מה הנקודה שאתה מביא ואתה מנסה ממנה להעיר לאנשים אחרים, כן? לכל אדם יש איזושהי נקודה כזאת, כן? וצריך תמיד למצוא אותה ולחדד אותה, ואחר כך באמת לעזור לאחרים ליהנות ממנה. אז אולי אני אתחיל דבר ראשון מאיזושהי חוויה, לפני שאני אפילו אתן כותרת. אז אני חושב שאחד הדברים שהעסיקו אותי עוד באמת מהיותי ילד מאוד מאוד קטן, זה נושאים כמובן מאוד חברתיים, פוליטיקה, פוליטיקה, כלומר בעצם זהויות שונות, חלקים שונים באוכלוסייה, עניינים של מאבקים שונים וכולי. כלומר הדברים האלה בעצם הם דברים שאני חושב שמאז שהייתי ילד קטן אלו הדברים שאכן בעצם העסיקו אותי והטרידו אותי. אני יכול גם להעיד על עצמי בהיסטוריה הקטנה שלי, כלומר שאני נולדתי לבית שיש גם אבא דתי ואמא שהיא לא דתייה, ובעצם זה שתי זהויות שונות לחלוטין. וגדלתי עם חברה שהיא מצד אחד חילונית לחלוטין, הכי הכי שיכולה להיות, ומצד שני התפתחתי למקום אחר, ובדרך פגשתי אנשים אחרים, ואפילו אם הייתי שייך לקבוצה שקוראים לה ציונות דתית, התחברתי לאנשים גם עם מגבעות שחורות, ומצאתי את עצמי חי בהמון עולמות שבדרך כלל אין שום קשר ביניהם, והקשר היחידי שביניהם זה קשר של איבה, וקשר של סלידה. ואולי אני חושב שאחת הנקודות בעצם שהכי הרגשתי אותם תמיד זה שכולם מאוד מאוד מדברים על המילה הזאת, אחדות וחברות וכולי, אבל באיזשהו מקום לכל אחד בלב יש את הנקודה הזאת שבו הוא לא יכול לסבול משהו אצל מישהו אחר. ואני חושב שהדבר הזה הוא דבר שהטריד אותי ומטריד אותי, ועד היום הוא אחד הדברים שהם ואם עכשיו אני צריך להתגלגל לכותרת, אז הייתי אומר שאולי הנקודה שלי, הדבר המשמעותי, גם דבר שאני רוצה לשנות בעולם, זה דבר שקוראים לו אהבת הבריות, כן? זה בעצם היכולת הזאת שכולם מדברים על זה, לחיות באיזשהו עולם של קבלה, של האחר. כולם מדברים על זה, אני לא מכיר הרבה מאוד אנשים שהצליחו לעשות את זה, אני מתקשה בזה. נגיד, תמר לדוגמה היא בן אדם שבאמת יודע לאהוב המון המון אנשים, מבלי לראות דברים אחרים, אבל זה משהו מאוד מאוד ייחודי. אז אולי אני עכשיו קצת ארחיב ואכנס יותר לנקודה, ואז גם אולי לתשובה של הסיפור הזה. אני חושב שחלק מהנקודה הבעייתית היא בעצם שהרצון הזה של כולם לאחדות ולחיבור ולהכלה הוא דבר שכולם אומרים אותו. הבעיה היא שבאיזשהו מקום נוכחותו של אחר ויהיה האחר אשר הוא יהיה אחר, הוא מאיים עליי. כלומר, עצם זה שיש לו תפיסות אחרות, אז הוא מניח משהו לתפיסות האחרות שלי. אבל לפעמים גם עצם העמדות שלו, אם מישהו חושב שצריך לנקוט בפעילות מדינית כזאת, יכול להיות שהדבר הזה אומר שאם אני חושב אחרת, הוא מסכן את חיי, כי הוא בעצם נוקט פעולות כלומר, זה מגיע עד לכדי כך שבשביל לקבל את האחר, אני בעצם צריך לאיים עליי. וזה איזשהו דבר שאני חושב שהוא מאוד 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 קשה להכיל אותו ולקבל אותו. אז אולי אני אציג את זה כאיזושהי שאלה או כאיזושהי קושייה, אבל אולי גם מכאן אני אעבור קצת יותר, אני חושב, לחלק מהתשובה. אולי באמת בהמשך קצת יותר אפשר לפתח אותה, אבל אולי הכותרת שלה זה איזשהו סוג של תמימות. כלומר, תמימות הכוונה לחיות עם איזשהו אדם, עם איזשהו אחר, עם איזשהו מישהו אחר, שבמידה מסוימת
הדרך היחידה שלך לקבל אותו היא פשוט מה שנקרא, זה לא אומר בהכרח להבין אותו, זה לא אומר בהכרח להסכים אותו, אבל זה אומר באיזשהו מקום את המילה פשוט לאהוב אותו. אני אצטט אולי איזשהו משפט שאני מאוד אוהב אצל הרב דסלר, שהוא נוטה לומר שכשאדם מתחיל לראות חסרונות בבן או בבת הזוג שלו, אז הוא אומר זה לא בגלל שפתאום נהיית פיקח, פתאום התחלת לגלות דברים, פתאום אתה חשפת דברים, זאת לא הסיבה שאתה רואה, אלא הסיבה שאתה רואה את זה היא פשוט בגלל שחסרה לך אהבה. כלומר, אם היית יותר אוהב, אז פשוט לא היית רואה את זה, כן? כי כשבאמת אוהבים, אז יש פסוק שאומר, על כל פשעים תכסה אהבה. ואם אני מתמצת על איזשהו פתרון, אין באמת דרך לפתור את הדבר הזה של האחר שהוא מאיים עליי. אין דרך לנסות להגיע לאיזושהי נוסחה אמיתית. הדרך היא, פחות או יותר כמו אצל זוג, אתה לא תפתור את הדברים, אבל אם תאהב אותו הרבה מאוד ותצליח להרבות אהבה אצלך ואצל האחר, אז יש סיכוי שהדבר הזה הוא דבר שיוכל להתאחד, כמו אצל בני זוג, למשהו שיכול לתפקד ביחד. אתה יכול להיות שמח לשני בני הזוג, אתה יכול להיות מאושר, לא בגלל שהגענו לאיזשהו פתרון, אלא בגלל שפשוט החלטנו לחסות על כל פשעים, להתעלם מהצדדים הרעים, ולהוסיף יותר בקילוגרמים של אהבה. אז יש לי 13 שניות לסיכום, אז אני אולי אעצור עם המשפט החשוב הזה של הרב דסלר. תודה על זה, חן, תודה. אני מכירה אותך ככה הרבה מתעסק עם זה, וזה באמת, אני חושבת שבימים האלה אנחנו נהיה חייבים להעמיק בזה, כי בימים האלה אתה שמת את זה ממש על השולחן כמו שזה. שזה מצד אחד ממש ברמה של איום, של חוויית אפילו איום קיומי. אנחנו מכירים את מה שקורה היום במדינה, והפילוג, ומחוץ למדינה ובתוך המדינה, ובאותה נשימה, איך מרבים אהבה, איך מרבים אהבה, וככה כשכתבת החובה לסרב לא לאהוב, כן, לסרב לא לאהוב. היא ממש משהו שככה צריך להיות איך מתחברים ולחשוב על טיפים ככה ועל רעיונות, כי איך עושים את זה, יש בזה באמת איזושהי סתירה פנימית. אז תודה רבה, השארת לנו עוד טעם להמשיך ולהעמיק. ואנחנו נעבור אלייך, גלית. גלית שהיא מטפלת רגשית והיא פסיכותרפיסטית באומנות, היא מטפלת בנשים, בילדים, בנוער. וגלית, את מאמינה, כתבת שאת מאמינה גדולה בכוחו של הלב לראות את הטוב גם ברגעים של הקושי. וככה אמרתי, זה בדיוק ככה האופטימיות, דיברנו על האהבה ועל הכסף, ובאמת האופטימיות בעיניי ממש משלימה את התמונה הזאת. בואי ספרי לנו קצת עליה. כן, אז גם אני רוצה קודם כל להודות לך, תמר, שנתת לי את ההזדמנות רגע לעצור ולחשוב באמת מהי הסגולה שלי לאורך החיים ולהעמיק בה. ושאלתי את עצמי אם האופטימיות הזו היא באה מתוך מקום של אופטימיות אקטיבית, או מתוך איזושהי תמימות של להסתובב בעולם, ממש בעולם של לה לה לנד ושהכל טוב. אז לא, אז זו ממש מבחירה אקטיבית, האופטימיות שלי מגיעה. חשוב לי להציג את עצמי, אני אימא לשלושה ילדים בוגרים, והבת הבכורה שלי סיימה עכשיו את תפקידה כקצינת נפגעים בשריון לאורך כל המלחמה, ובעלי הוא איש קבע שלחם בכוחות הביטחון, לא כרגע, כרגע הוא היה במילואים, אבל לאורך השנים. ותמיד החזקתי שם את האופטימיות, וגם התבוננתי על הבת שלי כהמשך לדרך שלי. אמרתי, דאגתי לה כל כך במהלך המלחמה, איך היא מחזיקה את המקום הזה של קצינת נפגעים בשריון, ובכל זאת היא באה הביתה עם כל הקושי שהיה שם, והיא רואה את האור, והיא מביאה את האור לאחרים, והבנתי שזו ממש סגולה וחוזקה שאנחנו מעבירות אותה הלאה. אני לאחר, והיא ממשיכה דרך הילדים שלי, ומהדהדת דרך האנשים שנמצאים סביבי. אז אני ממש מאמינה שהכל קורה לטובתנו העליונה. כל מה שמגיע לפתחנו בא לפתח אותנו. וקורים לנו דברים בחיים, במיוחד בשנתיים האחרונות, אבל לאורך כל החיים מגיעים דברים, והשאלה איך אנחנו מתבוננים, ומה אנחנו בוחרים לעשות איתם.
אין לנו יכולת שליטה באמת על מה שקורה, על מה שקורה מסביבנו, אבל יש לנו את היכולת לבחור איך אנחנו מתבוננים על הדברים האלה. ורציתי לשתף אתכם במשהו שלא קשור, לאו דווקא למלחמה. אני בזמן הקורונה ניהלתי עסק במשך 20 שנה בתחום של שחייה לתינוקות והידרותרפיה, טיפול במים. אלה היו החיים שלי, מים, מים, תינוקות, שמחה, שפע. וביום אחד סגרו לי את כל הבריכות עם 400 תינוקות, ואמרו, זהו, אסור להיכנס למים, ולא יודעים לומר בקורונה מתי נחזור בחזרה. הרגשתי שהכל מסביבי גועש, רועש, ואמרתי, עכשיו זו הבחירה שלי להחליט מה אני עושה עם הדרך הזו. נשמתי, צפתי, ואמרתי מכאן, זו הזדמנות חיי לשנות את הדברים. זה היה ממש פתח לבחירה שחיכתה לי במשך כל החיים. התחלתי לפתח את עצמי בתחום של האומנות. התואר הראשון שלי הוא באומנות ובחינוך מיוחד, והוא חיכה לי 20 שנה. אמרתי, זו ההזדמנות שלי, וכל התקופה הזו ממש למדתי, התפתחתי, פתחתי מעגלי נשים שמדברים על תודעה ועל אומנות ועל יצירה ועל רוח, ומשם גם באמונה גדולה שפשוט באה להזיז אותי למקום מדויק עבורי. והמים כבר בסוף התקופה הזו של ה-20 שנה, לא יכולתי להכניס את האצבע לתוך המים. היו לי מדריכים, והעסק היה מאוד מאוד גדול, אבל אני לא יכולתי כבר להיות חלק מזה. וזו הייתה נקודה מאוד מאוד אופטימית מבחינתי ועבורי, ומשם רק צמחתי. אז זה מה שרציתי ככה, קודם כל לשתף, שפשוט מגיעים אלינו דברים בחיים, יש לנו את יכולת הבחירה לבחור איך לקחת אותם. אין לנו את הבחירה בדברים שאנחנו מתמודדים איתם, הדברים הגדולים, אבל זה מקום לשינוי ולהתפתחות ולהקשבה פנימית. והאופטימיות שלי לא נולדה מתוך תמימות או מקלות, אלא מתוך החיים עצמם. ואנחנו לא מתעלמים מהכאב, ובמיוחד עם המטופלים שלי, שגם רציתי לשתף, שאני חושבת שאני מהדהדת להם מאוד, גם לילדים שמגיעים עם הכאב ועם כל מה שהם פוגשים, ועם הנערות שמתמודדות עם לא מעט דברים, ואנשים שמגיעות ושואלות את השאלה למה זה מגיע לי. אני משנה את נקודת המבט ואומרת לאותם נשים, לא להתבונן על החיים לא מתוך מקום של למה זה מגיע לי. זה הגיע אליי כדי שאני אשנה משהו. אז בואי נסתכל על המקום מעבר לעננים, נסתכל על השמיים הכחולים. וזו לא סתם סיסמה וקלישאה, כי תמיד השמש זורחת, וזו בחירה שלנו איך להסתכל על החיים שלנו. האופטימיות היא שריר, ממש שריר שצריך לאמן, וככל שנחווה יותר חוויות אופטימיות ונאחז ונאמן את השריר הזה, החוויות הבאות שלנו הם יגיעו מתוך המקום הזה, מתוך האמונה, מתוך האהבה, ובאמת מתוך המקום הזה של לראות את האור. וגם אני רוצה ככה לסיים באיזשהו משפט של אווה אגר, היא כתבה בספר של הבחירה. אי אפשר לבחור את מה שקרה לנו, אבל תמיד נוכל לבחור מה נעשה עם זה. הבחירה היא החירות האמיתית שלנו, והיא כתבה את זה בעודה חובה, את החוויות הקשות ביותר בחייה, בתקופת השואה. אז אני בוחרת באור, אני בוחרת באהבה, ואני בוחרת באופטימיות. לא כי הכל קל, אלא כי זו הדרך היחידה בעיניי באמת לחיות. תודה. וואו, איזה סיום. אני מרגישה בגוף את הדבר, ובאמת הרבה פעמים מאשימים אותנו האופטימיים באיזושהי כאילו אופטימיות שהיא נטולה, ואת ממש מזכירה פה ומדברת על הבחירה. לגמרי. ממש, וההנכחה של הכאב, וההבנה שאת דיברת עליה בהקשר של זה, אבל באופן כללי, כאב הוא בעצם תזכורת לזה שאנחנו צריכים לשנות משהו. אם כואב לי הגב, אני כנראה צריך לשנות תנוחה. אם נכון. כואב לי מפרק היד, אז אנחנו נורא ברור לנו בפיזי שאנחנו צריכים לעשות איזשהו שינוי, כן. שינוי תזונתי, שינוי, וכאילו במובן הרחב יותר, לפעמים אנחנו שוכחים את זה, הכאב, זה מה שהוא בא, להזכיר לנו, נכון, לעשות שינוי, וככל שאנחנו מקשיבים פנימה, הבאת את זה מאוד חזק.
אז באמת אפשר. אז תודה על הנקודת מבט הזאת ועל החידוד וההבאה של הבחירה פה פנימה והתרגול שלה. תודה רבה. אנחנו בשלב של קצת להעמיק, עשיתם ממש חשק כל אחד מכם, היו לי לפחות נפתחו מלא שאלות, אבל אני אזכור גם לתת את הזמן לכם לשאול, כי בטח יש לכם גם אחד לשני. ויקה, אנחנו נתחיל איתך, ואת באמת דיברת על הקסם שמגיע דרך הנוכחות, דרך הלהיות בנוכחות בחיים, ואני גם אשאל איך עושים את זה, אם ככה את יכולה קצת לספר על איך כשמכינים, ואת אומרת, זה לא רק הילד רוצה משהו מתוק, אני גם ממהרת לעבודה, ועוד קורים מלא דברים, ואשמח ככה להבין ממך איך את עושה את זה, איך את מביאה את המזכירה לעצמך להיות בנוכחות, איך את אז, נמצאת? אז זאת שאלה מעולה, כי קודם כל חשוב לי באמת לציין, אני לא חיה באיזה לה-לה-לנד, באיזה חווה, אמנם אני גרה בגולן, וזו באמת זכות גדולה, אבל אני אימא לשלושה בנים, שלושה כלבים, שני חתולים, עובדת במשרה מלאה, פלוס כל המסעות, זה באמת, זה לא ש... אה, אבל זה חלק מהעניין של הנוכחות, וחלק ממה שאמרתי, יש מושך יש. מבחינתי, יש לי תמיד זמן. וכשאני בתודעה שיש לי זמן, אני שוב חוזרת לתודעה שלנו. בסוף אנחנו יוצרים, כל מה שאנחנו יוצרים סביבנו זה מה שאנחנו חושבים, מה שיש לנו בתודעה זה מה שמופיע מולנו בחיים. ואם בתחושה שלי יש לי זמן, אז כל ההתנהלות שלי בתוך זה היא אחרת. כי אפשר לקום בבוקר ולהחליט, אוקיי, שאני ממהרת ואני צריכה לצאת ואני חייבת לתקתק את הסנדוויצ'ים ואני חייבת לתקתק את הילדים, ולפעמים גם אני חוטאת, כן? אני לא יכולה להגיד שלא, אבל רוב הזמן לא. אחד, יש משהו מאוד מאוד קסום בלקום לפני שכולם קמים. זמן להודיות, זמן למדיטציה, זמן רגע לנשום אוויר, לשתות מים בנחת, ורגע להעביר את הגוף ממצב חלום, שבו אני מתעוררת מהחלומות, כותבת אותם, מבינה את המסר שיש לי להיום מהחלומות האלה, ומתחילה את היום. אני מתחילה את היום בקסם עם עצמי, בנוכחות עם עצמי. כשאני בוחרת בעצמי קודם, זה ממש לא קלישה, כשאני בוחרת להיות עם עצמי קודם, אז אני אימא הרבה יותר טובה, הרבה יותר סבלנית, כי אני קודם כל עשיתי את כל הדומינו שלי. ואז כשאני מגיעה ובוחרת להיות בנוכחות, אז זאת שאלה שתמיד אני שואלת את עצמי, מה יקרה עכשיו אם אני אכנס ללחץ? אני כבר מזהה את המקום הזה של שנייה אני בלחץ, יש כזה איזה מין טורנדו קטן שעולה בגוף, שוב אנחנו מזכירות את המקום של התחושה בגוף, ואז אני כבר יודעת לעצור. עכשיו, אני לא אומרת עכשיו, לכו תהיו בנוכחות, לכו תהיו בפוקוס, אבל אפשר לקחת תרגול אחד ביום, כמו שגלית אמרה, זה שריר שמתרגלים. למשל, פעם ביום שאתן חותכות או חותכים סלט, תחתכו 100% סלט. תהיו באיזשהו שלב, אני קוראת לזה תהיו המלפפונים, כמה שזה נשמע מצחיק, זה משפט שאני אומרת, כי ברגע שאני הופכת להיות בתודעה אחת עם מה שאני עושה, אז אני מתמזגת עם זה, ואז תחושת הזמן מתערפלת, המוח שלי משקיט, ואז גם אני לא מעלה את רמות הסטרס שלי, אין לי קורטיזול בגוף, אני לא עצבנית, כל כל הדבר הזה זה בעצם הר מאוד מאוד גדול, שאם אני אהיה בלחץ, אז ככה יתנהלו החיים שלי, ולפעמים זה משהו שאנחנו בוחרים, בסוף הכל עניין של בחירה. השאלה אם אנחנו פועלים על אוטומט, או שאנחנו עוצרות ועוצרים, שואלים, ואז בוחרים את הנוכחות. וממש להתחיל במשהו אחד ביום, לא יותר מזה. כי אם אנחנו, זה כמו להתחיל כל דבר חדש, להתחיל ספורט. אף אחד לא יכול לרוץ מרתון, בסדר? אני מנהלת אורח חיים טבעוני. אי אפשר לעבור לטבעונות בבת אחת ביום אחד, אתה תיפול. אני תמיד אומרת, להתחיל לאט. ומשם לאט לאט להמשיך, זה בסוף הרגל שאנחנו מתרגלים אליו, גם לאמן את התודעה שלנו. היום אני אעצום עיניים, אני בשנייה אכנס למדיטציה גבוה, אני אטייל לי שם. 3 שנים אחורה, לא הייתי מסוגלת לשבת 5 דקות בשקט עם עיניים עצומות. אז אנחנו שם. ומה אצלך מבחינתך עשה את השינוי הזה? שככה, את אומרת 3 שנים אחורה לא יכולתי להיות בשקט. אני התחלתי לתרגל.
פשוט אני לא ויתרתי לעצמי, כי מאוד מאוד קל לוותר. אם בחרתי משהו, אז אני על זה. עכשיו, פה אני חייבת לציין משהו שאני מאוד מאוד נזהרת בו, כי יש לנו מלא מלא צריכים. אני לא עושה צריכים, אני עושה רק רוצה. וזה שינוי מאוד מאוד גדול בחיים, כי גם אם אני צריכה לעשות תוכניות עבודה ולהגיש דוחות שנתיים, שזה משהו שאני פחות אוהבת, אז אני יודעת שאם אני אעשה את זה, זה בשביל הדבר הגדול הזה. זה איזה פרספקטיבה אני שמה על הדבר. כשאני מכינה, אני חוזרת לסנדוויצ'ים לבנים שלי, אז אני חושבת איזה טעים יהיה להם. לא כי אני צריכה להכין להם סנדוויץ', אלא כי אני חושבת על הביס שהם ייקחו כשהם יהיו בבית ספר, ויהיה להם וואי איזה כיף לי. אז הכל זה אותה נקודת פרספקטיבה, וברגע שאנחנו מתחילים ומתחילות לתרגל משהו שאנחנו רוצות, אנחנו רוצות להגיע לאיזשהו מקום, אז יש את כל הספק שמגיע. אז אפשר להיות באמונה, אבל גם באמונה יש ספק, כי זה משהו שאני מאמינה שיקרה. אז אני יותר חזק מאמונה, אני בידיעה. אני בידיעה שהדבר יקרה, אם אני רוצה אותו. אם אני לא רוצה אותו וזה כי מישהו אחר אמר לי, זה לא יקרה. כי בסוף אני אסבול. למשל, אני שונאת לרוץ. אני לא רצה. מצד שני, כולם תמיד שואלים אותי, את עושה ספורט? אני אומרת, אם אני מטיילת עם 3 כלבים והולכת לנחל ורוקדת פעם בשבוע וביום שישי אני שמה מוזיקה ואנחנו עושים פה בצהריים עם הבנים מסיבה, אז זאת שאלה אם אני עושה ספורט. לרוץ, לרוץ אני לא ארוץ כי אני לא אוהבת לרוץ. אז יש פה בין הצריכים לבין מה אני רוצה. וגם פה אני אגיד שקורים שינויים, אני ככה נכנסת לך טיפה לדברים, את יודעת, הזכרת לי נורא את חיתוך הסלט, ואני אגיד שאני פעם, לא רק שלא סבלתי לחתוך סלט, אלא זה כאילו מבחינתי הייתה חוויה פיזית, אפרופו כושר, כואבת, כאב לי הגב, כאבה לי היד, זה מה שנקרא, לא רציתי, זה עבר להיות התפקיד של בעלי, ובאמת באיזשהו שלב, אני גיליתי שאפשר לעשות, אני לא יודעת איך זה קרה, פתאום קסם, אפרופו, איזשהו סוג של קסם, שאפשר לחתוך את הסלט, לא כי צריך להכין ארוחת ערב, בסדר, את דיברת על פרספקטיבה, את נתת דוגמה של הילד יהיה טעים, אני לקחתי את הסלט למקום שלי עם עצמי, אני עכשיו חותכת סלט, כל הפעולות המונוטוניות האלה, הכביסה, הדברים האלה שבעצם מאפשרים לנו שנייה להיות בתדר אחר, לא כשאנחנו עכשיו חותכים מהר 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 כי צריך לסיים עם זה, אלא כי אנחנו רוצים להיות עם עצמנו. ואין לי הרבה זמן בחיים שלי להיות עם עצמי, נקרא לזה, אני בוחרת את הזמנים. חלק מהזמנים האלה זה זה. ואני ממש זוכרת את השינוי שעברתי לחתוך, ופתאום אני נהנית לחתוך. פתאום כאילו לבעלי, אל תיקח את זה ממני, תן לי את הזמן שלי לחתוך. אז ממש ככה הזכרת לי את השיפטים האלה שגם קוראים לנו, מי יודע, אולי פעם אחת את גם תחליטי שנהנית לרוץ באיזשהו שלב. יש לי סלוגן מאוד משעשע לקהילת הנשים שלי, שקוראים לה לעורר את האלה, אני אומרת להם, אלה לא מנקה, היא מעניקה לבית אהבה. בסדר? כשאני שמה את הרובוטית, ואחרי זה, קוראים לה רובוטית, לא רובוט, ואחרי זה אני רוצה לשטוף, אני רוצה, כי אני רוצה שהבית שלי יקבל אהבה, כי כשיש בו אהבה, כל ההתנהלות היא אחרת לגמרי, ההתנהלות של כל הבנים שיש פה היא אחרת לגמרי. כשאני מדליקה נרות בשישי אחרי צהריים, זה, האנרגיה פה משתנה. ואני בוחרת בדבר הזה מתוך מקום של אהבה. שזה מאוד מתחבר לי למה שבעצם חן אמר, איך אני בוחרת באהבה בכל דבר שאני בוחרת לעשות. ואז גם הקסם מגיע. הרי מה ההבדל בין קסם לאהבה? אין באמת הבדל. זה התחושה שאנחנו חשים. קסם הוא תמיד מצטייר כמשהו ארעי, משהו פתאומי, משהו מאוד מאוד כזה שאנחנו בפליאה ממנו, אבל גם אהבה זה דבר מופלא, וכשאנחנו בנתינה, לא מתוך המקום של ציפייה לקבל, אז אנחנו באהבה באמת. ואז זה גם באמת מתחבר עם כל המקומות של אני לא מחפשת מה קורה מסביב, מה קורה לאחרים, למה הוא ככה, אני לא מצפה. אני מאוד שמחה שאומרים לי שהם טעים לי, ומדי פעם אני שואלת אותם, היה לך טעים? אבל אני לא מצפה שהם יגידו לי שטעים לי כשהכנתי להם.
ואז האהבה היא באמת באמת נקייה. יש בזה משהו מאוד טהור. וכשאנחנו מתנהלים במקום הזה של הנוכחות, של התודעה, של הנטייה, של ההליכה בתוך האהבה הזאת, אז כל הקסמים קורים, אנחנו מתחילים לראות בהם. אנחנו נצא החוצה ואנחנו נראה את הפרפרים הלבנים ואנחנו נגיד להם שלום ואנחנו נריח את הוורד וייכנסו השמנים האתריים ויפעילו את כל המנגנונים שיש לנו בגוף, ואז אנחנו גם, כל ההליכה שלנו בעולם תהיה שונה לגמרי, תהיה הליכה בקסם. אז ויקה, אני חייבת לשאול אותך שאלה, ואני עוד שנייה מעבירה לכם את השרביט. למה כל כך קל לנו לשכוח את זה? נולדנו הרי ככה, אנחנו כולנו יודעים את זה, כמו שאמרת, תינוק מסתכל. איזה כיף היה שהזכרת לי להסתכל בעננים ולחפש את הצורות, כמה כיף זה היה ככה לדמיין. למה זה כל כך קל לנו לשכוח את זה? כי אנחנו מאוד מאוד בקלות נופלים לתוך שגרה ולתוך הסביבה שמפעילה אותנו. זה הרבה יותר קל, כי אז אנחנו לא בוחרים. אבל אנחנו כאדם, ניתנה לנו זכות הבחירה. זו הזכות הכי גדולה בעולם, זכות הרצון. והלהיות בקסם ולהיות בנוכחות זה כל הזמן לבחור בזה. עכשיו, יש בעצם גם כשאנחנו לא בוחרים ואנחנו ניתנים על ידי השפעה על ידי הסביבה, זאת בעצם בחירה, ואנשים לא מבינים את זה. אבל הרבה יותר קל ללכת בערב ולהימרח מול הספה ולהדליק טלוויזיה, מאשר לבחור לעשות משהו. כי זה עניין של אין לי כוח, אני עייף אחרי העבודה, אבל אם אנחנו נתחיל לעשות הרבה יותר דברים שמרגשים אותנו, שאנחנו בוחרים באמת בנתינה מתוך אהבה ולא כי צריך, אז רמת האנרגיה שלנו תעלה. ואם אנחנו בוחרים בעצמנו בבוקר, כמו שאמרת שאת בוחרת בעצמך בסלט, אם אני בוחרת בעצמי ואני פותחת את העיניים ואני מדמיינת את היום שלי באנרגיה גבוהה, שזה משהו שאני עושה, אני אקום ואני אהיה באנרגיה גבוהה. אבל אם אני אתעורר כאילו זרקו אותי מהמיטה ואני חייבת להעיר את הילדים ואני זה, כל היום שלי יראה ככה, הוא יהיה באנרגיה נמוכה. אז הכל זה בחירה, וכשאני בוחרת את הבחירות האלה, אז גם כל היום נראה אחרת, אבל זה כל רגע זאת בחירה. גם הבחירה להיות פה איתכם בערב זאת בחירה. טוב, מדהים, את חיברת גם הרבה לדברים שחן וגלית דיברו לגמרי. עליהם, ואני מעבירה אליכם ככה, אם אתם רוצים להוסיף עוד שאלות. אני רוצה לומר לויקה שנראה לי שלא סתם אמרת שאנחנו כנראה מכירות מאיפשהו. ולמרות שאני מאוד אוהבת לרוץ, ואני כמעט פותחת כל בוקר את היום שלי עם ריצת בוקר, מוקדמת מאוד בבוקר, אבל זה בדיוק המקום של הבחירה בעצמי. כי זה הזמן שלי לראות ולחוות את העולם רגע לפני שהעולם מתעורר. ושם קורה הקסם, זה המקום, במשך כל היום קורים באמת הקסמים שאת מדברת עליהם, אבל הרגע הזה של ההתעוררות, ולראות את הטל, ולראות את השמש זורחת, ולהודות על כל המקומות האלה, זה החיבור הכי עמוק שאני מרגישה, ואני רוצה להודות לך על המקום הזה. המקום הזה של להיות בנוכחות, הוא באופן אישי מלווה אותי כל הזמן, אבל הרבה פעמים הוא בורח. הוא בורח מתוך המקום של עשייה מרובה, וכל הזמן בתוך החיים האלה, האינטנסיביים, והעניין הזה של המלפפון, ולהכין את הסנדוויצ'ים, אני לוקחת את המקום הזה לכלים שלי, שמחכים לי כל הזמן, והם באמת איזושהי מטלה שאני נותנת אותה כל הזמן למישהו אחר, וזה נעשה. אבל אני לוקחת את זה בתור מתנה עכשיו, ולהסתכל על זה ממקום של אהבה, לעשות אותה ממקום של אהבה לבית שלי. אז תודה לך. תודה גלית, איזה כיף. חן, מה אומר? אה, סליחה שאני שואל, אומר לגבי מה שוויקה אמרה? כן, אם יש לך ככה משהו האמת שאני לשאול או פשוט להוסיף או התרכזתי, לחבר. האמת שפשוט התרכזתי בלסכם כל כך הרבה נקודות חשובות שעלו מתוך מה שאמרת, אז שכחתי על מה אני דיברתי. אתה יודע, את יכולה להמשיך מבחינתי, נשמע לי קצת יותר מעניין, אבל כן, כאילו כל מילה. Hmm. תודה רבה תודה, לכם. תודה רבה ויקה, הרבה תודה. ובאמת ויקה ככה חן עשתה לנו חיבור ישיר לאהבה, ובאמת מה בין קסם לאהבה,
ואיך שני הדברים האלה מאוד שזורים ביחד. ואשמח לשמוע את הקסם שלך קצת, ובאמת לדבר איתך על איך עושים את הקסם בימים כאלה של כל כך הרבה, בא לי להגיד אפילו שנאה, פחד, הרגשות הכי רחוקים מקסם ואהבה, איך מכניסים שם את האהבה? מה עושים עם זה? כן. טוב, שאלה טובה. מה עושים את זה ואיך עושים את זה? יש, אני אחבוש שנייה את הכובע של כאילו של המקורות היהודיים, כי זאת השפה שהיא מוכרת לי, ואני רגיל בה. אז אומרים תמיד שספרי המוסר הכי טובים בעולם, כן, ספרי מוסר, מה שנקרא ספרי תרגום לשפה אחרת, אולי ספרי הדרכה, אבל ספרים שאומרים איך להיות אנשים טובים, הם בדרך כלל להתבונן באנשים, כן, איזושהי התבוננות. ובאמת, אני הכרתי, כאילו, תמיד הקסם הזה של לראות אנשים אה, שיש להם את זה באופן טבעי, או שבעצם הם ימצאו את זה בדרך כזאת או אחרת. אה, ואולי מתוכם אפשר באמת לענות על השאלה הזאת, אז איך עושים את זה? אני אספר איזשהו סיפור קצר. היה פעם דמות מאוד חשובה בירושלים, קראו לה הרב אריה לוין. סיפור מאוד מעניין שהוא נחשב היה כאילו הרב של האסירים, כאילו האנשים הכי בעייתיים, הוא כאילו אהב אותם, הוא הסתדר איתם. גם היה רב של המצורעים, כאילו האנשים הכי מסוכנים, שאתה יכול להידבק מהם ולמות מהם, אבל הוא כאילו הסתדר איתם. ו... ומספרים שפעם אחת אחד האסירים שהוא תמיד עזר להם ותמך בהם, אז הוא השתחרר והוא בא לישון אצלו בבית. ואחרי שהוא בא לישון אצלו בבית, אז הוא יוצא מהבית, כאילו בבוקר, והוא פתאום רואה שיש איזשהו טיפה רעש, והוא רואה שהאסיר המשוחרר הזה לשעבר ככה נמלט מהבית, ואז הוא מגלה שהפמוטים היקרים של אשתו וכלי הכסף נגנבו, כן? אז רגע לפני שעוד אשתו מצליחה להוציא משהו מהפה, הוא אומר בואי עכשיו נקבל שאנחנו מוותרים על זה בלב שלם, ולא כועסים לו על זה, כדי שחס ושלום בפעם הבאה אנחנו לא נחשוב פעמיים האם להזמין עוד פעם מישהו כזה במרכאות קרימינל או עבריין. אבל הדבר הזה של בעצם, עשו לך משהו ממש ממש רע, אבל כל מה שאתה רוצה זה רק, איך נקרא לזה? אתה לא מתעלם מהרע, הוא קורה, אבל אתה כאילו באיזשהו מקום לא רוצה לתת לו להשפיע עליך, ואתה רוצה כאילו להמשיך לאהוב את האנשים שהם יכול להיות הכי מסוכנים. עכשיו, יש בזה משהו בעייתי, כי זה המונח של אדם שהוא תמים. תמים זה כאילו, במילים יותר פשוטות זה פרייר, אתה פרייר, כאילו הולכים לעשות לך משהו רע, ואתה הולך לאבד את זה. אבל דיברת מקודם ויקה על בחירה, אז אולי המילה כאן הנכונה, יש להיות פרייר ויש לבחור להיות פרייר, או במילים פשוטות תמים, כן? כלומר, אני בוחר, אני יודע שיש את הדברים הרעים האלה, אבל אני פשוט בוחר, כאילו, מכסה על כל פשעים, מנסה לכסות. אולי בא לי לברוח לעוד סיפור תוך כדי, כן? שיש גם דמות כזאת עם המון סיפורים, אבל אולי אנקדוטה אחת. שמספרים על חכם בגמרא שקראו לו אביי, הוא היה כל הזמן רואה את הדברים הטובים בכולם, אהוב למעלה קראו לו ונחמד למטה, כאילו נחמד עם כולם, יהודים, לא יהודים, מכל הסוגים, ומספרים שפעם אחת הייתה מישהי שהיו לה כמה בעלים, כן, בגמרא יש המון הומור, ומספרים שם על מישהי שקראו לה חומה, שהיו לה כמה בעלים שהם כאילו נפטרו, כן, ואז חצי בדיחה, חצי משהו עם מסר יותר רציני, כן, הסיפור ככה מעניין, לא נחזור על כולו, אבל אחד הדברים זה שבעצם אחרי שנפטרו לה שני בעלים, אז שאלו האם שנייה, עכשיו זה אומר שהיא מסוכנת, אסור להתחתן איתה, מה שנקרא קטלנית או לא, כן, הגמרא שם מדברת, ואז מספרים שהבא התחתן איתה. ואחרי שהוא התחתן איתה הוא פשוט מת, וזה סופו של הדמות. אחד האנשים הכי חשובים שהיו בתלמוד, הוא פשוט מת אחרי שהוא התחתן איתה. והחבר הטוב שלו רב ואומר, יש אדם כאילו שמוכן, איך הוא סיכן את עצמו, כלומר, איך הוא לא פחד, איך הוא לא חשש. ואני חושב שכאילו באיזשהו מקום, המוות שלו, שזה מתחבר להרבה נקודות אחרות, אבל הוא מספר סיפור שנכון שיש שם פחד, בטח שיש פחד בלהתעלם מדברים רעים שיש בבני אדם, כן, לפעמים אתה יכול להפסיד הרבה כסף, לפעמים אתה אפילו יכול לסכן את החיים שלך, נכון, אבל השאלה אם אתה רוצה לבחור לחיות עם הפחד הזה. כלומר, אם אתה רוצה לחיות ככה את העולם, כי הצד השני הוא בעצם אומר, אז בוא נהיה חשדנים כל הזמן, כי בינינו אתה לא יכול אף פעם לבטוח באף אחד.
ובכל אדם יש צדדים מאוד מאוד רעים. אין צדיק בארץ אשר לא יחטא, אין אדם אחד שאין לו צדדים רעים. אז הצד ההפוך הוא הצד שאומר בוא נחשוד כל הזמן, בוא לא נאמין, בוא לא ניתן אמון, ואז אתה חי בעולם שאתה פשוט חי בעולם של תסכול, של פחד, של חשדות, של חרדות, של איבה כלפי בני אדם. ו, ובסוף, באיזשהו מקום, אם אני עושה שנייה זום אאוט, אתה צריך לבחור, כי בני אדם יש בהם המון דברים רעים, ובני אדם יש בהם המון דברים טובים. אבל אם אתה לא תעשה את הבחירה הזאת, מהי נקודת המבט שלך, זאת אומרת, אם אתה רוצה לחיות חיים טובים, לפי דעתי, אתה צריך לבחור איך נקרא לזה? בלהיות אדם תמים, באדם שמנסה להתעלם, שמכסה. את יודעת מתי? זה מזכיר לי טיפה את הסיפור הזה של תמר, סליחה, את יודעת, זה מזכיר לי את לא, אבל זה הסיפור יפה, של... אנחנו בימים של תמימות, ואנחנו חוזרים לשם אחורה. זה מזכיר לי את הסיפור על דירה להשכיר, נכון? וזה סיפור ילדים, אבל הוא סיפור מאוד מאוד חשוב בחיים. כי בעצם הסיפור, אני חושב שהוא מתמצת, אולי מספר משהו בכל מה שאנחנו מדברים, כי דירה להשכיר זה בעצם כשמגיעים כל אחת מהחיות ורואה משהו רע באחר, הוא באמת רע, כי הציפור היא כזאת והתרנגולת היא כזאת, כלומר זה נכון, כאילו כל אחד מהדברים כל אחת מהחיות שנכנסות לדירה להשכיר ורואה את הפגמים, היא רואה דברים אמיתיים, אי אפשר להכחיש אותם, אי אפשר להגיד שהיא משקרת, אי אפשר להגיד שהם לא קיימים, אי אפשר להגיד שזאת לא המציאות הנכונה, זאת המציאות. אבל איך קוראים לאחרונה שבסוף מר בוחרת... עכבר, לא? מי? מה, זה לא עכבר? היה מר... זה עכבר, זה היה משהו, תכף אני אני אבדוק. חושב, אני לא בטוח אם מישהו כאן זוכר בדיוק את אבל שהיא בסוף אומרת, כאילו, נכון, אבל היא יפת קרבולת, והיא זה, והיא כלומר, היא בסוף בוחרת בסוף לחיות עם אותם שכנים, המציאות היא אותה מציאות, היא לא שינתה בה שום דבר, אבל היא פשוט בוחרת לחיות אחרת, וכשהיא בוחרת לחיות אחרת, אז פתאום קורה משהו, פתאום מגיע שם סוף הסיפור, והם חיים בשלווה ובנחת, פתאום הנחת מגיעה כי היא פשוט בוחרת אה, לחיות חיים אחרים. וואו, חן, אתה יודע, אני ממש שמעתי אותך, ואני אגיד שכל הזמן היה לי בראש שני קולות. דיברת נגיד, כשסיפרת על הרב של האסורים והמצורעים, ואני בכל אחד שומעת כזה את הבחירה שלו, ואת הוואו, ובקול השני אני שומעת, רגע, הוא יזמין עוד פעם מישהו, ואז עוד פעם יגנבו לו פעמותים. ואני ממש ככה, היה שלב שככה, ממש שמעתי את שני הקולות האלה בראש, ותוך כדי הדברים שלך זה מעניין, כי גם מתוכי יצאה התשובה, איך אני בוחרת לחיות? האם אני מוכנה להפסיד את הפעמותים, את הפעמותים הבאים? מה אל מול שלוות הנפש שלי, האהבה שלי, החיים שלי, איך הם נראים? האם אני חיה בטינה, בכעס? האם אני מסתכלת עכשיו, כאילו אתה יודע, נורא קל להגיד, אנחנו מסתכלים אחורה או מסתכלים קדימה? וככל שאנחנו נתקעים באירועים אחורה ולא בוחרים לזוז קדימה, אנחנו נשאר תקועים שמה. אבל יבוא מישהו באמת ויגיד, רגע, מה זה התמימות הזאת? תמשיכי ככה קדימה, יגנבו הפעמותים הבאים, או חס וחלילה דברים יותר גרועים. באמת, מכירה וככה חושבת גם על מקרים שהיו בחיי, ואירועים לא פשוטים שעברתי בחיי, ואני חושבת שבאמת איזושהי בחירה וקול פנימי שאני לא מוכנה לחיות ככה. גם במחיר של פגיעה חוזרת, וזה נשמע קשה, ואני כאילו, זה לא שאתה מכוון לפגיעה חוזרת, וזה לא שאתה בתודעה שצריכה להיות פגיעה חוזרת, אבל אני אקרא לזה, אני בוחרת במה כן, לא במה לא, ואני בוחרת בכן לחיות, ואני חושבת שזה ככה פעם ראשונה שאני מרגישה את התשובה, ותודה לך על זה בתוכי, את האינטגרציה הזאת של הקולות האלה, שאומרת רגע, כן, יכול להיות שיהיה פה מחיר, יהיה פה מחיר, אבל האם המחיר השני, שאנחנו משלמים על החיים, שאנחנו כבר עוברים מלחיות את החיים שלנו במה שנקרא, בלהרים תחבולות, בלייצר, כאילו אנחנו עסוקים בסוף במלא דברים אחרים, אפרופו הפער בין הישרדות לבין לחיות את החיים שלנו בצורה טובה. איפה אנחנו רוצים להיות, וזה לא פשוט, אני מכירה אותך, זה דורש גם המון אומץ לב. אבל זה באמת מתחיל מאיזושהי בחירה, שעל זה אני לא מוכן לוותר בחיים שלי. זה היה נורא חזק, ותודה לך.
וגלית, ויקה, אני מזמינה גם אתכן, להצטרף לשיחה פה, וככה, מה זה העלה בכם, או יש לכם איזה שהם שאלות לכם? אצלי זה, אני מאוד אוהבת את הסיפורים האלה, כי זאת באמת בחירה באדם. ואני מאוד מאמינה, כשאני מסתכלת על בן אדם, אני מסתכלת על הפוטנציאל הטוב שלו. ואם אני אסתכל עליו בפוטנציאל הטוב שיש בו, הוא יהיה טוב יותר. כי בעצם הוא יראה את העיניים הטובות שמסתכלות עליו, והאם אנחנו חוזרים לתודעה, אז אנחנו מדברים על השדה המאוחד הזה, ואם אני מסתכלת עליו בטוב, הוא יהיה טוב יותר, גם הפוך. ואז אנחנו בעצם יכולים להגיע לפוטנציאל הטוב ביותר של שנינו ושל כל מה שקורה מסביבנו. ויכול להיות שאם הוא גנב את הפמוטים, אבל אותו רב המשיך לקבל אותו, הוא יהפוך להיות אדם טוב יותר, כי המשיכו לסמוך עליו. ואז הוא יבין שהוא כבר לא צריך לגנוב פמוטים. אני ממש חייבת להתחבר גם לויקה וגם לחן. אני ממש עובדת פה אצלי בקליניקה על חוק המראות. ומה מה שאני מוציאה החוצה זה מה שאני משקפת לאדם האחר. וגם אם מגיע ילד שהוא מאוד מקבל כל הזמן ריבים ועונשים, והוא כל הזמן כועס, אני אומרת לו, תנסה אתה רגע לבוא בטוב, לבוא בעיניים טובות אל חבר שלך. ותראה אם משהו משתנה, או אישה שמגיעה לכאן לקליניקה ואומרת לי, כולם כועסים סביבי, וכל הזמן יש כעס. היא אומרת, אני הולכת לסופר, וכולם כועסים, ולא מחייכים. ואני אומרת, קומי בבוקר ותחייכי רגע אל העולם, תצאי, את מחויכת לסופר. דובר התהליך, ואז היא מגיעה, והעולם משתנה. ואותו סיפור עם הפמוטים, אני חוויתי אותו באופן אישי, ממש. בילדותי, נגנב לי, הייתי אמורה לטוס ממש להודו, וכמה ימים לפני, כל הסכום כסף ששמתי על השידה נגנב לי. וממש אני חושדת וחשדנו, וההורים, ומי זה הבן אדם הזה? ומתוך בחירה, מתוך המקום הזה, אפילו מתוך הידיעה שאולי הוא יודע שאנחנו יודעים, בחירה, שוב, לא מתוך פחד של מה יקרה אם אנחנו נגלה, אנחנו שחררנו את המקום הזה. אנחנו שחררנו את המקום הזה, וזו ממש בחירה, להתהלך ככה בעולם. אם הוא עשה את זה מתוך איזשהו מקום, אנחנו משאירים את זה, זה כבר שלא. אנחנו נמשיך להתהלך בעולם מתוך מקום יותר נקי זה. ועוד דבר שנגע בי זה באמת העבודה עם אוכלוסיות מיוחדות שאני עובדת איתן, ובכל המגוון של האוכלוסיות, ובאמת שם אני באה מתוך נקודה, לפעמים שואלים אותי, איך את מסוגלת לעבוד? מאוד קשה, מתמודדי נפש ופגועים פיזית, ואני לא רואה את הפגיעה עצמה, אני רואה את האדם שמאחורי הפגיעה, ואני באה בלב כל כך פתוח וכל כך רואה את האדם שמאחורי הפגיעה כביכול, ושם הכל נפתח, הלבבות נפתחים ומתחברים, וזו אהבת אדם, באמת, לראות את האדם כמו שהוא, ואת הטוב שבו. נראה שיש הסכמה גורפת. חיברת אותנו. אני אגיד רק שאני מוסיפה, אני שומעת ככה אתם כבר דיברתם גם על הצעד הבא, שתאמין בטוב באדם והוא ישתנה, ואני כן מחברת ומזכירה לנו, ויקה, עוד את המשפט שאת אמרת, בלי התמורה. קודם כן. כל, בכלל, עליי, אותי, אני לא רוצה, כמו שאמרת גלית, אני רוצה להסתובב נקייה, כמו שחן אמר, אני בוחר, אני רוצה את זה בשבילי, אני לא רוצה להיכנס למעגל הזה, לא בגללם ולא בשביל לשנות אותם, בשביל איכות החיים שלי. ואני מוכן לשלם על זה גם, ומי ייתן ולא נצטרך לשלם, כי גם אני מאמינה בחוק המראות, אבל וואו, תודה רבה. תודה. רוצה להוסיף עוד משהו חן ככה לפני שאנחנו עוברים? לא. אוקיי. אז אנחנו נעבור אלייך, גלית, כי את ככה גם כן כבר בדיוק ככה לדעתי הכנסת אותנו לעולם שלך, ובאמת דיברת על בת, ודיברת ככה על בת שהיא קצינת נפגעים, שזה לא פשוט, ובאמת איך את מאזנת בין האופטימיות, האמונה הזאת בטוב, לבין הקבלה של הכאב,
כי זה ככה, זה קו טריקי יכול להיות. אה, קודם כל אני נותנת מקום לכאב. אני לא מטשטשת את הכאב. לכאב יש לו את המקום שלו, גם בתחושה הרגשית, לפעמים גם הפיזית, ואני נותנת את המקום, פשוט את המקום הזה, אבל מתוך ידיעה ששוב, שמכאן זה המקום שלי לצמוח ולהתבונן עליו, והוא המנוף שלי, קדימה. מתוך הכאב הזה אני יודעת שאני הולכת לעבר מקום יותר טוב, וכנראה זה מה שנותן את הכוח. אז מה עשית שם כשנגנב הכסף? ובסוף, טסת להודו או לא? השארת אותי טסתי להודו. טסתי להודו, ברור שטסתי להודו. איך בעצם, מה היה שם? כאילו, תספרי לנו קצת את המקום הזה, כי אני תראי, מרגישה שזה ה-shift of change, זה ה-change, זה השינוי פרספקטיבה. זה פשוט, קודם כל הייתי באמת אחרי צבא והייתי נערה והיה שם הרבה כעס, זה לא ש... זה גם דמות שאני כמעט בוודאות יודעת מי וכל העדויות אומרות שם, אבל זה ממש מקום חזק של בחירה, שאם הוא הגיע למקום כזה, באמת כזה מבחינתי מקום נמוך, ש... שבא וגונב את הכסף הזה, ההתבוננות היא מתוך מקום שכנראה הוא היה זקוק לזה, או שהוא ייקח את זה למקום שהוא, את יודעת, אם הוא עשה את זה, אז זה באמת מתוך מקום כל כך נמוך, אז שילך אליו, שילך את יודעת, למקום הזה, ואני פשוט אגדל מזה, כאילו, מה שהיה לך שם, את אומרת, זה החמלה? החמלה עזרה כן, לך? אני חושבת שהחמלה, כן, ההתבוננות עליו ממקום של חמלה. מהמקום הנמוך הזה, העיניים שלי, העיניים החומלות, הם נתנו לי את הכוח לשחרר את זה. לשחרר את הכעס? כן. Mhm. ואיך עוברים? אז שלב ראשון זה בעצם השחרור של הכעס. אצלך את אומרת, זה עבר כן, דרך החמלה, ואיך אתה מעביר את זה באמת להתבוננות של התפתחות, של צמיחה? דיברת על המקום שכאילו, דרך הכאב, אתה מביא איזשהו שינוי שמגיע מהקשבה פנימה. עכשיו, אפשר בקלות לקחת את הכאב ולהמשיך, אני אקרא לזה שנייה בצורה בוטה, לדפוק את הראש בקיר, כן. או להישאב. אז איך אנחנו שמה, מה אפשר לעשות שמה? או מה את עושה שם? מה אני עושה שם, ואני גם אתן איזושהי דוגמה אולי באמת ככה שאני מתמודדת איתה כרגע עם איזושהי מטופלת שנמצאת אצלי ומגיעה מתוך מקום שהיא מתמודדת עם מחלת הסרטן. וכל הזמן עולה השאלה למה אני שעשיתי את כל הדברים הכי בסדר, איך אני הגעתי למצב הזה. ו... והדרך שוב היא לא להתבונן על איך הגעתי למצב הזה, או לשאול את השאלות למה. אולי כן להתבונן על איך הגעתי לזה, אבל לא לשאול למה זה מגיע לי. כי לאיך יש תשובה. יש תשובה, זה הגיע מאיזושהי סיבה. וזה המקום רגע להתבונן בתוך כל המקומות האלה, בתוך איך הזה, מה עשיתי לא בסדר, באיזה דרך בחרתי שהיא דרך שהיא לא נכונה עבורי, לא מותאמת עבורי, מעמיסה יותר מדי, לא קשובה לעצמי, ומשם לנסות לשנות את הנתיב למקום שהוא מיטיב עבורי. אז אני חושבת שבכל מקום כזה שאנחנו נתקלות במשבר ובקושי, שם זו השאלה לשאול מה לא מדויק לי, להיות רגע בקושי הזה ולשנות את הנתיב, את הבחירה בדרך. כן, ואני חושבת שמה לא מדויק לי, באמת שאלה יותר, אני אקרא לה ניטרלית, כי הרבה פעמים שאנחנו נשאל, מה לא עשיתי לא בסדר, את יודעת, יש את ההלקאה על ההלקאה, כמו שאומרים ביוגה, יש את החץ הראשון שכואב, ויש את החץ השני, שזה כל הרעש רקע שיש לנו מסביב. כן, וגם אני לפעמים מזהה, שנניח, אני עושה משהו ואני עושה אותו מתוך איזשהו מקום, אבל פתאום, כן, יש עוד איזשהו קול חלש, אולי הייתי צריכה לעשות אחרת, וזה בא עם מנגינה אחרת. זה בא עם המנגינה, אני קוראת לה שהיא מקטינה, שהיא לא פותחת. ויש פה איזשהו משהו
של באמת, אני חושבת שאת מחזיקה אותו נורא חזק ברגע שאת אומרת, נורא ברור לי שזה קורה לפתח אותי, נורא ברור לא לי תמיד שיש כאן יודעים. איזושהי מתנה גם ברגע הקשה הזה. נכון. ובדיוק, לפעמים מאוד מאוד קשה לנו להבין בכלל מה זה בא ללמד אותי. לפעמים לוקח הרבה מאוד זמן כדי להתבונן ולהבין את התובנה הזאת. מה כל הסיפור הגדול הזה והקשה הזה בא ללמד אותי. לוקח את הזמן להבין את המקום הזה, אבל כשאת נאחזת בידיעה שזה בוודאות בא כדי להזיז אותי וללמד אותי, אז משהו ייפתח. אני צריכה לתת לזמן פשוט לתת זמן למקום הזה כדי שיגיעו התשובות. אז את מדברת גם, אני אקרא לזה, על ההמתנה הפסיבית, זאת אומרת, אקטיבית לשים את השאלות וממקום פותח, לא ממקום סוגר אני שומעת. אקטיבית גם בידיעה שזה בא ללמד אותי. כן. כאילו מין, מה שנקרא, קריאה לתודעה, אבל את אומרת, לפעמים זה לוקח זמן, וצריך את הסבלנות, נכון, כי התשובה לא תמיד נכון, מגיעה ישר. כן. תודה. ויקה חן, אני אזמין אתכם להצטרף אלינו. אני רוצה רק עוד לומר משהו קטן, שכמו יתר הדברים שדיברנו כאן, הקסם ואהבת הבריות, וגם האופטימיות, זה פשוט כוח מרפא ומדבק. וכשאני מוקפת, אני מאמינה, האמונה קודם כל, האמונה האישית שלי באופטימיות וראיית הטוב, היא מדבקת את המעגלים סביבי, מדביקה את המעגלים סביבי. וזה ממש ככה, יש פה את כל הדמויות והפרסונות שמדברות על אותו דבר, וסך הכל באנו לעשות פה טוב, ולהביא את האור, ולהביא את האהבה, ולחיות בקסם, וליהנות פה. אז אני ממש שמחה על המפגש הזה, ושנהדהד אותו עוד ועוד ועוד בימים כאלה. תודה. תודה. ממש ככה, מדבק. כן. אני אגיד רק שגלית לקח לי את הסיומת שלך, זה גם בדיוק מה הוצאת לי את המילים מהפה, מה שנקרא. ממש ככה. יש... אני רציתי להתייחס למקום הזה של הלמה והאיך. יש לנו כל הזמן צורך להסברים, וככה המיינד שלנו כל הזמן במחשבות, וככל שאנחנו נהיה יותר בהתמסרות, ויותר דווקא נהיה ללא מאמץ, אז דברים יתחילו להסתדר, כי בסוף הבריאה אוהבת אותנו. היא אוהבת את כל הילדים שלה. ואם אנחנו דווקא ניכנס לתוך ההתמסרות ולא נשאל את הלמה ואת האיך, אז הדברים יגיעו ככל שנשאל פחות. שזה האמון הכי גדול גם שלי. כל הזמן לשאול פחות כדי לקבל את התשובות. כי אנחנו מקבלים את התשובות שאנחנו פחות שואלים, כי אנחנו מקשיבים. כן. זאת אומנות, זאת אומנות. כן, לגמרי. אני חושבת שגם אנחנו בתקופה כזו שקיבלנו כל כך הרבה, אנחנו רואים כל האנשים סביבנו שחווים כל כך הרבה קושי, ומצד שני מביאים כל כך הרבה אופטימיות, שלפעמים היא בלתי נתפסת עד כמה היא, וגם הכוח של יצירת מציאות אופטימית. נתקלתי לא מזמן בציור שאלקנה צייר לבחור שאבא שלו על הכיסא גלגלים, אני לא זוכרת את שמו, והשבוי שחזר, פשוט צייר את אבא שלו, אלקנה שהוא היה בכלא, שהיה בשבי, הוא צייר אותו נעמד מתוך הכיסא גלגלים, ואמר לו, כשאתה תחזור, אבא שלך, תחזיק את האמונה הזו, תחזיק את האופטימיות הזאת, ואבא שלך יעמוד על שתי רגליים. הוא חזר עם הציור הזה גם מהשבי. זהו כוחה של אמונה, כוחה של אופטימיות, כוחה של להחזיק את העתיד מול העיניים שלי, והעתיד החיובי. כן, בהחלט, בהחלט את נותנת לנו פה תמונה. אני אשאל אתכם כזאת מין שאלה מסכמת, ואני אשמח שכל אחד ככה במשפט ייתן את המשפט שלו, אז מכל השיח שלנו פה היום, מה אתם ממליצים, איך אתם יכולים, איך כל אחד מאיתנו יכול להזכיר לעצמו כל יום שהחיים הם טובים? מה הייתם ממליצים? שאלה גדולה. אני הייתי ממליצה קודם כל, לפני הכל, לפתוח את העיניים בבוקר
לחייך ולהסתכל על עצמנו מחייכים במראה. קודם כל לראות את הבן אדם שאנחנו הכי אמורים לאהוב. ככל שנאהב את עצמנו יותר, ככה גם נאהב יותר את כל הסביבה וכל הסביבה תאהב אותנו. אז קודם כל נחייך לבן אדם שאנחנו הכי אוהבים במראה. לוקחת. חן כבר רושם, אני רואה. לא, אני אהבתי, כן. משפט סיכום שלי, הייתי אומר, את יודעת מה? תמר, נגיד דבר כזה, אנחנו השבת, יש לנו פרשת נוח, נכון? ונוח יוצא מן התיבה, וצריך לברוא עולם חדש, כי הקודם היה לא טוב, היה צריך למחוק אותו. אז בנו חדש. וזה מעניין שצריך לזכור אולי שכשבנו את העולם החדש, בנו אותו עם דבר ממש ממש קטן, שכשהכל התחיל ממנו. עלה של זית, כאילו יונה כזאת, אתה רוצה לברוא עולם, אמרת תקום בבוקר תסתכל במראה, תקום בבוקר עם עלה קטן של זית, ותחשוב איך אתה רוצה שהעולם הזה, לאן הוא ילך, בכיוון של עולם עם זית, עם עלה של זית, של שלום ושל פיוס, או להביא מבול מחדש, וצריך לבחור בזה. מדהים, ממש. אני יכולה להוסיף משפט קטן בתגובה לחן קטן? כן. ברור. אנחנו התחתנו בפרשת נוח. ולא רק זה, אנחנו התחתנו בספארי ברמת גן ליד הפילים והג'ירפות, והרב לא גילה לנו, גילה לנו רק בחופה, אנחנו בכוונה לא פתחנו שהתחתנו בפרשת נוח, ולא ידענו מראש. לא על החיות מאחורינו ולא על פרשת נוח. זה וואו, קסם. וואו, מצאת עצמך בתוך התיבה. היה לו חתיכת גן חיות שם, כן. הגן חיות הראשון בהיסטוריה היה אצלו. טוב, אז טוב שיש לך רק 3 כלבים, חתולים וזה, ולא פילים, אני מבינה, בחצר. גלית, מה אומרת? אז אני אומרת שפשוט נתמקד בכאן ועכשיו ובמה שבשליטה שלנו ופחות נהיה מוסכים מכל מה שקורה בחוץ ומכל הרעשים החיצוניים ושנאחז באופטימיות. כל כך, כל כך, ואני אומרת ואני אומרת, זה פשוט מדהים, אני רואה גם את הזמן התארך היום, וכאילו כמה זה מדבק, וכמה הטוב הזה, אתם ממש הזכרתם לי, שוב פעם, כמה הקסם, האהבה, האופטימיות, זה לא רעיונות גבוהים, זה פשוט דרכי חיים, בא לי להגיד, זה ממש רואים איך אצלכם, זה הדרך לחיות, זה בחירות שלכם שהתחילו אולי בבחירות, אבל מרגיש אצל כל אחד מכם שזה הפך לאוטומט. וזאת המתנה. אז הזכרתם לי שהקסם מתחיל כשאנחנו אומרים כן לחיים, כשהאהבה הופכת להרגל, וכשאנחנו בוחרים לראות את הטוב, גם כשהוא עדיין לא, בא לי להגיד כאילו נרקם, נזרע, עוד לא ממש רואים אותו, בוחרים לדעת שזה הולך להיות טוב. אז אני מודה לכם מאוד על פתיחת הלב, על ההשראה, על האור שכל אחד מכם מביא איתו. תודה לסיפור 555, תודה לתודעה אחת שככה נותנים לנו את הפלטפורמה לכל הטוב הזה, ובאמת שכולנו נמשיך רק להזכיר לעצמנו, לחיות באמון, באהבה, בקסם, ולמצוא את התנועה שעוזרת לכל אחד מאיתנו לחיות חיים טובים יותר. אז תודה רבה. תודה רבה על יהיה ההזדמנות. לנו המשך ערב נפלא, וסוף שבוע שקט ומלא במנוחה. אמן. בשמחה.